Audio Jungle. יום המשפחה היום, ורצינו לשאול איך נראית המשפחה בעידן המודרני, עם הילדים שדבוקים למסכי הסלולרי והמחשב, וההורים שממשיכים לעבוד על המייל הרבה אחרי שעות העבודה. שלום לפסיכיאטר, דוקטור אילן טל, מנהל הקליניקה לתמיכה רגשית ונפשית. שלום וברכה. אז בוא נודה, שרה, כולנו מכורים לטלפון. אני ממש לא, רגע, אני רק שנייה, יש לי פה את הטלפון. כולנו מכורים לטלפון, אי אפשר להפיל את זה רק על הילדים. השאלה היא איך נראית באמת היום משפחה בעידן המודרני עם כל המסכים האלו? את יודעת מה, קודם כל, המשפחה נראית באופן שונה בלי מסכים. משפחה היום זה משהו אחר. יש משפחות עם הורה אחד, יש משפחות עם שני הורים מאותו מין, יש משפחות... קודם כל, המושג משפחה השתנה. נכון. לתוך זה, ולתוך המרחב המשפחתי, שזה הסלון והבית שלנו, נכנסו כל מיני מכשירים בכל מיני גדלים. דיירים חדשים. כן, דיירים קפואים חדשים. כן. שמשפיעים עלינו מגיל מאוד צעיר, ונמצאים כל הזמן איתנו בצורה כזו או אחרת. בואו לאנשים לא לתקשר כבר אחד עם השני באיזשהו מקום. זו אחת מהבעיות של הטכנולוגיה בכלל. הטכנולוגיה הפכה אותנו הרבה יותר זמינים להרבה יותר קשרים. פייסבוק וכאלה, אנחנו מכירים הרבה יותר אנשים, או וואטסאפים וזה, אבל הקשרים איתם יותר חלשים. זאת אומרת, הם פחות אינטימיים, פחות קרובים. יחד עם זה, בתוך הבית, שבעצם אנחנו נורא נוח לנו הרבה פעמים להתווסט מול המסך. יום קשה, יום זה, הילדים מציקים. במקום סיגריה, פעם היו מעשנים, היום כבר זה לא כך נהוג. זה דוגמה מעולה. זה יודעת למה זו דוגמה מעולה? כי לאורך כל ההיסטוריה יש מנהגים שעוזרים לנו איכשהו לברוח מהקשיים ולרגע לעצור באיזשהו משהו. גם טלוויזיה, אחד מהם. גם טלוויזיה, גם... אתה שם את המוח על מיוט. גם טלפון, נכון, וגם הילדים שלנו, שאנחנו רוצים הרבה פעמים שהם יהיו בשקט, לשים אותם איזה משהו, ורק תהיו בשקט עם הטלוויזיה. ואז אנחנו בעצם מתרגלים שההרגעה העצמית לא תבוא מזה שאנחנו עושים משהו לעצמנו, או מאינטראקציה, שזה מה שאמור להיות, אלא מאיזושהי צפייה, או מאיזשהו משהו, וזה הרבה פעמים מוביל אותנו לעוד ועוד שימוש. זה הדבר הזה, שמתחילים לדלג. אז עכשיו, נדמה לי שהצעד הראשון זה להכיר בעובדה שאנחנו מכורים, נכון? כדי להתחיל בכלל... יש שלושה שלבים. יש שימוש רגיל, יש שימוש לרעה ויש התמכרות. התמכרות זה מצב קיצוני שבו ההתנהגות, המנהג כבר השתלט עלינו. נניח בן נוער, הוא רוצה לצאת עם חברים, אבל הוא מוצא את עצמו שוב ושוב במשחק, והוא לא הולך לבית ספר, מענישים אותו, אבל הוא חוזר לאותו דבר. טוב, זה התמכרות קשה, אבל התמכרות אחרת היא שבכל רגע נתון שיש איזה וקום, היד כבר הולכת לראות אם יש משהו חדש. קודם כל, כולנו כאלה משתמשים לרעה. ברגע שיש וקום, אנחנו לא יכולים לשאת אותו. אנחנו עושים משהו כדי קצת להפיג אותו. ואכן אנחנו בעידן שזה יותר מזמין אותנו לשימוש הזה לרעה, שבעצם השימוש הנכון, מה זה שימוש לטובה? אז בעצם אם היינו עוצרים לרגע, מבינים מה אנחנו מרגישים, מבסטים את עצמנו בצורה מסוימת, ומבסטים את עצמנו בבני המשפחה של הנדון. העניין הוא, דוקטור אילן טל, שזה לא רק הסלולרי, כלומר, יש כבר טלוויזיה היום בכל חדר, זה כבר לא הסלון המשפחתי שכולם צופים בו ביחד בטלוויזיה, מחשבים, ההורים שבודקים את המיילים, ממשיכים לעבוד אחרי שעות העבודה, כלומר, כל הזמן הזה שפעם הקדשנו לבני משפחה הולך ונעלם. קודם בקיצור, דוקטור, אנחנו רוצים תרופה, דוקטור. אי אפשר להגיד לילדים, אל תשחקו כל היום בטלפון וכל הזמן לבדוק את המיילים ונענות לכל וואטסאפ. אז אחד מהדברים שעוזר בתוך הדברים האלה זה כללים מסוימים, אבל זה לא כללים של אסור ומותר, זה כללים של מה מתאים לאמונה שלנו לגבי עצמנו. אם אני כהורה, למשל, חשוב לי לבלות עם הילד שלי, אז, כי זה עושה לי טוב, אז אני צריך לפנות לזה זמן, ואני צריך שהטלפון יהיה בצד, ונכון שהטלוויזיה גם תהיה סגורה לשעות מסוימות וכו'. לעשות השתדלות. זה גבולות הרבה פעמים, להגדיר כללי התנהגות, אבל הם לא כללי התנהגות של עונש, הם כללי התנהגות, גם אני וגם אתם, גם אנחנו רוצים לבוא ביחד. יש לך טיפ שעבד? אחד. אני אגיד לך מה אצלי בבית, זה לא תמיד עובד, יש כללים אבל, למשל, יש טלוויזיה משעה 6, יש טלפונים משעה 7, עכשיו זה מחייב גם אותי, לא תמיד עומדים בזה, לא תמיד, הרבה פעמים לא עומדים בזה. אבל טלפון רק מ-7. אבל כן, גם בשביל ההורים. הסגרת אותי. מ-4 עד 7 כדאי לנוח מהמיילים של העבודה. זה מין המצאה מהממת. אוקיי. שתתן לכם שקט. אני רוצה לשאול אותך, אבל מהכיוון ההפוך, כשכבר עוזבים את הבית, משפחות, היום לכל משפחה יש קבוצת וואטסאפ, מדברים עם ההורים מדי יום, עם ההורים, עם האחים. אם לא היה את הפייסבוק ואת הוואטסאפ, לא בטוח שהיינו מתעניינים בהורים ובאחים שלנו מדי יום, או שהיינו מתעדכנים על מה הם עושים היום, איפה הם היו, באיזשהו מקום זה גם מקרב. כן, הטכנולוגיה לא רעה. השימוש בטכנולוגיה. אם אנחנו
אנחנו עושים את זה, במקום להיפגש, זה כבר בעייתי. אבל מצד שני, יש לנו ילד מעבר לים, ואנחנו מעודכנים בפייסבוק, מה הוא עושה, ומדברים איתו 3 פעמים ביום, זה לא היה לפני 20-30 שנה. גם לא רק מעבר לים, כל מתבגר שרוב הזמן לא נמצא בבית, ואתה יכול לשלוח לו מה נשמע, וזה לא יחשב לך חפירה, האמת, מה נשמע זה כבר נורא ארוך. אפשר רק מה? מנש. מנש. אז זה גם דרך טובה לתקשר. בתנאי שזה לא בא על חשבון של תקשורת אחרת. כי אם זה בא על חשבון של תקשורת אחרת, פה אנחנו מסתבכים. אני צריך להיות עוד דרך תקשורת, לא היחידה. כן, אוקיי. מרתק. אני מקווה שאני צריך לפתור את ההתמכרות שלנו, דוקטור אילן טל. ואם לא, נעביר איזה זה, איך פותרים התמכרות בוואטסאפ. לגמרי, בגוגל, נחפש דוקטור אילן טל. תודה רבה לך. תודה.